את הפסוק באופן אחר על פסוקים אחרים בפרשה. הגמרא אומרת בשבת סמכתת, מי שהיה מהלך במדבר ואינו יודע מתי שבת. לא, מולך, פעם זה היה יותר מצוי, היום אין בעיה לדעת מתי שבת, מתי לא שבת. אדם תמיד יודע מתי שבת. אבל בזמנם היה מצב שאדם לא ידע מתי שבת. אז כותב הרמב״ם, וזה דברי הגמרא שאמרנו בשבת סמכתת, וזה הלשון. המהלך במדבר ולא ידע מתי הוא יום שבת, מונה מיום שהוא טעה, דהיינו מאותו היום שהוא התחיל להסתפק איזה יום זה, שישה ימים. הוא מקדש את היום השביעי. עכשיו תראו מה שאומר הרמב״ם. ובכל יום ויום, כל יום ויום מהשבעה ימים שעכשיו הוא מונה, ואפילו ביום זה שמקדש ומבדיל בו, מותר לו לעשות, הכוונה המלאכה, כך כוונת הרמב״ם, כדי פרנסתו, דהיינו, כדי הצורך של החיות שלו, כדי פרנסתו בלבד. אומר הרמב״ם, למה? כדי שלא ימות. דהיינו, הרי גם יש נידון בבירור הלכה, אני לא ניכנס בזה, זה עוד נידון ארוך, כל הסוגיה הזו יש לפלפל בה אולי איזה שיעור שלם, אבל נוגע לענייננו בבירור הלכה, דן, מה הדין אם יניח תפילין ביום השביעי? מה אתה אומר רבי מאיר? הרי זה ספק יום חול, ספק שבת. ולעשות מלאכה אנחנו מתירים לו, למה? כי יכול להיות שאתמול היה... הנה הרב יהודה נקי, כבר שהזכרנו את זה, הרב יהודה נקי, אם אתה יכול להביא לנו שולחן ערוך. חלק ג' כל פנים אומר הרב, אז גם באותו היום, לא ברור, זה לא ברור, אז גם באותו היום שהוא מקדש בו צריך, אפשר לו לעשות מלאכה, למה? כי מחמת הספק, זה לא שבת, גם אתמול, אז הוא עושה רק ידי חייו. אומר, זה מה שהכתוב בא לומר, לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. דהיינו, כשאתה נמצא בעיר ובמקום ישוב, אז אסור לך להעביר אש בשבת. אבל כשאתה הולך במדבר ואתה לא יודע מתי זה יום שבת, ואתה צריך להבעיר ולעשות מלאכה בכל יום, גם ביום שאתה מקדש בו את השבת, מותר לך להעביר אש. אז אם רוצים לשאול את לפי הזרע שמשון, יש לנו חידה. איך היא משכחת לה שיהיה מותר לאדם להבעיר אש ביום השבת? תשובה, באדם שהולך ביום במדבר והוא לא יודע מתי שבת. אני עכשיו אומר לכם פה את מה שאומר הביאור הלכה, ולעניין תפילין, רבי מאיר, אמת אמרת, נראה לעניות דעתי דחייב להניח בו, דערוב הימים הם ימי החול, וצריך למזל, ותראו בה, קיימנן, שולחים אחרי, אז כמה אפשרויות יש היום שבת? מאשר חול. רוב האפשרויות שהיום זה חול, כי רוב השבוע זה שישה ימים של חול. והרוב הימים הם חול, וצריך למזל בתערובה. ומה שעושה קידוש, אז תגיד, זה תרתי דסתרי, אתה עושה קידוש ואתה מניח תפילין. אומר הביאור הלכה, הוא רק לזיכרון באלמה, כדי פירש רשי. ומה שעשו במלאכה בכל יום, כמה שעשהו רבנן כקבוע, וכל קבוע כמצע על מצע דמי. אז פה הרב מפלפל בזה, אבל זה מסקנתו. זה מסקנתו של הרב שיניח תפילין. שאלה לגבי הברכה, יש לעיין בזה, לגבי הברכה שלו. ברכות לא מעכבות, כן? זה ספק, לכאורה סבל. לכאורה, בסדר, כי הרב לא כותב פה יניח תפילין בברכה. הרב אמר שהוא יכול לא לעבוד, מצד שני, רק מצריך את האש למחיה. ודאי, אז רציתי לומר, רציתי להוסיף, שפה מדובר כגון שיש לו עכשיו, למשל, דבר קשה מאוד, והוא חייב לאכול, והוא לא יכול לאכול אותו בלי להבעיר אותו. זה נצטרך, ודאי, לא. זה נצטרך להדגיש לילדים, מי שאומר את החידה הזו לילדיו, זה כבר, לכן אני באמת, רציתי להדגיש את מה שכבודו אומר, שמדובר שאין לו אפשרות לאכול את המאכל הזה, יש איתו עוף,
והוא עכשיו, איך אומרים, או שהוא אוכל, או שהוא כבר כמה ימים לא אכל. וזה יכול לבער אש גם ביום השבת. זה דבר אחד שהרב אומר דבר אף לבפל. אחרי זה כתוב, והנשיאים הביאו את אבני השואה ואת אבני המינויים לאפוד ולחושן. רש"י אומר במדרש רבותינו, מה ראו נשיאים להתנדב בחנוכת המזבח תחילה ובמלאכת המשכן, מה שהתנדבו ומה שמחסרין אנו משלימין אותו, כמה שהשלימו הציבור את הכל, כמו שכתוב, והמלאכה הייתה דיין. אמרו נשיאים, מה עלינו לעשות? הביאו את אבני השוהם. אבל כמו שבארנו בשבועות הקודמים, שאבני השוהם זה לא היה על ידיהם, זה היה על ידי העננים, זה לא הבאה שלהם. לכן בחנוכת המזבח הם התנדבו תחילה, ולפי שנתנעצלו מתחילה נחסרה אות משמם. איזה נחסרה, איזה אות נחסרה משמם? אות יוד נחסרה משמם, כמו שכתוב, תראו בתורה, כתוב והנשיאים אחרי האלף אין יוד. שואל הזרע שמשון עליו השלום, למה חסר דווקא היוד? והוא מבאר את זה על פי מה שכתב רבנו האריזל בשבועות האחרונים. חזרנו על היסוד של רבנו האריזל הזה כמה פעמים. אומר רבנו האריזל, גם בשאר המצוות, גם בשאר הליקוטים, שאדם נותן צדקה יכוון את הכוונה שהיה ושל והיה מעשה הצדקה שלום. מה הכוונה? אומר, ידוע שבעוונותינו הרבים בגלות נפרד אותיות ווקה מאותיות יודקה. כי יד על כסיה, מלחמה להשם בעמלק מדור דור. איבה למושב לו, איבה זה אותיות א', זה אותיות של כיסא, מכיסא נסר א', אז זה כס, ומיודקה נסר ווקה, זה איבה למושב לו. הקדוש ברוך הוא מתהווה מתי כבר יחזרו אותיות יודקה בווקה. אבל על ידי נתינת הצדקה אנחנו מייחדים יחוד קודשו בריך הוא ושכינתה. איך? אומר, הפרוטה רומזת לאות יוד. זה הפרוזה. הזרוע של הנותן רומזת לאות וו. חמש אצבעות הנותן רומזות לאות ה. חמש אצבעות למקבל רומזת לאות ה אחרונה. אומר, כיוון שהנשיאים התעצלו ולא הביאו את הצדקה והנדבה, אז כביכול נחסר העניין של התיקון של שם הוויה ברוך הוא. לכן מחסר מידה כנגד מידה האות יוד שרומזת, התחילת יוד כבבקה שרומזת לשמו התברך. כביכול בעצלות שלהם, בדק מן הדק עדה נבדק, הם פגמו בשמו התברך של הקדוש ברוך הוא. כן? יוד חוכמה. הנישאים, כן, נו. ומה זה קשור ל... או, זה... טוב. עוד אומר הרב, שעם ישראל הביאו את הממון, כאן, אומר הזוהר, זה סמן לעולם הבא. אבל הנשיאים הביאו את אבני השוהם בדרך נס, שזה משם ממון של העולם הבא. אז היה לנו אבא אמינה לומר שהנדבה של הנשיאים היא יותר גדולה משל עם ישראל, כי ממון העולם הבא מתאים למשכן שהוא בחינת העולם הבא. לא ממון העולם הזה לבחינת העולם הבא. בא הקדוש ברוך הוא ואמר, לא, חיסר את האות יוד משמם. הגמרא אומרת, יוד מרמזת, במנחות כפתת עמוד ב', יוד מרמזת לעולם הבא. אי מרמזת לעולם הזה. בא הקדוש ברוך הוא ואמר שאין להם כל כך זכות, אפילו שבני ישראל הביאו מהעולם הזה לצורך בניין המשכן של העולם הבא, אבל המעלה שלהם יותר גדולה. למה? כי הם, כמו שאומרים, התעסקו, התאמצו. זה הרוחיים הקדוש בפרשיות הקודמות אומר. זה לא בא להם בקלות, הם היו צריכים את המאמץ. לכן מעלתם יותר גדולה. עכשיו, רבותיי, כמה שאמרנו את העניין של הזרע שמשון, על מי שהולך במדבר,
אז ראיתי שרבנו הבן איש חי אומר דבר אף לבפלא. בספרו אדרת אליהו, על דרך מה שדיברנו מקודם ברמב"ם ובשולחן ערוך. כתוב בפסוק, וביום השביעי יהיה לכם קודש, שבת שבתון להשם. וכל המפרשים שואלים, למה כתוב פעמיים שבת שבתון? מה זה שבת שבתון להשם? אומר הבן איש חי, לפי מה שכתב השולחן ערוך בסימן שדם. כשאדם אומר את הסימן הזה, לא יאמר סימן שין מם ד', זה לא טוב. תראו, כל הפוסקים כותבים סימן שדם. כן? כמדומני, זה הסימן האחרון בשולחן ערוך בהלכות שבת. כמדומני? כן, זה הסימן האחרון. אז מרן כותב, ההולך במדבר, כמו שאמרנו מקודם, ואינו יודע מתי הוא שבת, מונה שבעה ימים מיום שנתן לליבו את שכחתו, ומקדש את היום השביעי בקידוש והבדלה. מי שלא היה, הסברנו, אדם שהלך במדבר ולא יודע מתי שבת, אז מאותו היום מונה שישה ימים, ביום השביעי עושה קידוש והבדלה. ואמרנו שגם מניח תפילין וגם מותר לו לעשות כדי חייב. אומר הבן איש חי לפי זה שיש שני סוגים של שבת. יש שבת אמיתית. כמונו, ברוך השם, אנחנו, יש לנו לוח שנה מסודר, אנחנו נמצאים במקום ישוב, ואדם יודע שהשבת הזו היא אמיתית, שזה יום השביעי. אבל יש שבת של הולך במדבר, שמונה שמונה ימים מאז שנתן לליבו את הספק, וביום השביעי הוא מקדש אותו כמו שבת, וקידוש והבדלה. ויכול להיות שעל הרוב אותו יום זה יום חול, אבל אצלו זה נחשב לשבת. אומר הבן איש חי, ואם תשאל, עכשיו תחקור. האדם הזה שהולך במדבר ומונה שישה ימים, וביום השביעי שובת, מקבל הערת שבת, על הצד שזה יום חול, על הצד שזה יום חמישי. עכשיו הוא עושה את זה שבת, הוא מקבל הערת שבת, אומר הבן איש חי, כן, הוא מקבל הערת שבת. מכיוון שהוא מקדש ומבדיל וברכות. אומר, לכן כפל הפסוק, וביום השביעי יהיה לכם קודש, שבת שבתון להשם. יש שני טרגב לשבת. שבת אחת שבת אמיתית, ושבת אחת ספירה של האדם. עכשיו, תראו, אומר הבן איש חי, יש שינוי בין תרגום אונקלוס בפסוק הזה, לבין תרגום יונתן בן עוזיאל. מה השינוי? תרגום יונתן בן עוזיאל אומר, שבת נייה כדם השם. זה אומר האונקלוס. יונתן בן עוזיאל. אונקלוס אומר, שבת, שבתה כדם השם. אומר הבן איש חי, מה השינוי? אומר, לפי מה שאמרנו, זה השינוי. רבי יונתן בן עוזיאל, מה שהוא אומר, ששבת שבתא כדם השם, הוא מדבר על שבת אמיתית. אז הוא אומר, זה שבת שבתא כדם השם, זה שבת אמיתית. כמו שאנחנו נמצאים במקום ישוב, שאנחנו עושים שבת, אז זה שבת שבתא כדם השם. אבל אחד שהולך במדבר והוא עושה שבת, זה שבת נייה כדם השם. למה? כי כמו שמבאר המשנה ברורה ועוד, שבת הזו כדי שלא תשכח ממנו שבת. אז רק אומרים לו בבחינת ניחותא. אבל לא שזה באמת באותה מעלה של השבת האמיתית. זה פירוש אחד, אומר אדרת אליהו, מה הכפלות בשבת שבתון. פירוש שני הוא אומר, הרב המשנה למלך, רבי יהודה רוזניס, אומר שבעלי המחקר חקרו. במקום אחד, יום שישי עדיין הוא יום, והוא חול גמור. במקום אחר נטע היום, והוא לילה יום שבת. הנה רבי דוד, אתה יכול להגיד לנו. אנחנו שמקבלים שבת, בארצות הברית, מה יש שם? שבע שעות אחורה, לא? בוקר. בוקר אצלהם. אז כשאנחנו מקבלים שבת, הם עושים צורכי שבת. הם מכינים את המושטים, ואת הצ'ולינט, ואת הגפילטפיש. תלוי כל אחד לפי עניינו. אז איך זה יכול להיות? או שבמקום אחר עדיין זה שבת גמור, ובמקום אחר הוא חול גמור. כמו טבריה וציפורי. אז על איזה מקום סומכים בשמיים ממעל שעכשיו זה שבת? אומר הפרשת דרכים, כמו שאמר, על ירושלים. אכן אדם יעשה שבת ירושלים. אומר השבת האמיתית שבשמיים נוקטים שזה השבת, זה בירושלים. למה? כי ירושלים היא אמצעות ישוב העולם והיא נקראת טבור הארץ. כך כותב המשנה למלך בספרו פרשת דרכים. עכשיו, אומר
אומר רבן ישעי, ודאי שהמקום האמיתי זה ירושלים. אבל גם בשעה שבמקומות אחרים בחוץ לארץ שבת, וירושלים זה חול, יהיה הארת שבת למעלה גם בשמיים. אלא מאי? עיקר קדושת והארת השבת ממתי מתחילה? ממתי שמתחילה שבת בירושלים. אבל ברור שיש הארת שבת גם לבני ארצות הברית, גם לאלה שיותר מאוחר. אלא מאי? יש בקדושת השבת שתי מדרגות זו למעלה מזו. המדרגה הראשונה, מתי ששבת זה בירושלים. תראו כמה המעלה שאנחנו צריכים להודות להשם, שאנחנו נמצאים בירושלים. זה מעלה גדולה. והמדרגה השנייה זה שבת במקומות אחרים, שבירושלים זה חול ושמה זה שבת. לכן כפל הפסוק, בת שבתון להשם. את ההערה שלה, כמו שאומרת הגמרא בגיטין, זה הסמך, ממרן שולחן ערוך הוציא את זה להלכה, ועוד, שהשבת מתחלקת בין השישה ימים. יום א', ב', ג', שייך לשבת שעברה. ד', א', ו', שייך לשבת הבאה. יש נוסח בבן ישעי שאדם יאמר, בסידור עוד יוסף חי, כתב את זה, שאדם יאמר, אני מקבל תוספת קדושת שבת לשבת הבאה. או הרי אני משמר את קדושת השבת שעברה. זה, אז שלושה ימים, ראשון שני, שלישי, זה שייך לשבת הקודמת, והשלושה ימים האחרונים, שזה רביעי, חמישי, שישי, שייכת לשבת הבאה. אז נמצא שהארת השבת, חצי שבוע שעבר, חצי שבוע הבא. אז אומר הרב, זה מה שכתוב, אלמלא שמרו ישראל שתי שבתות כלחתן, מיד היו נגלים. אומר, מה זה שתי שבתות כלחתן מיד היו נגלים? אומר, הרי בשבת הזו, בשבוע הזה, למשל השבוע הזה, פרשת ויקל, רביעי, חמישי, שישי, היה שייך לפרשת ויקל. בשבוע הבא, ראשון, שני, שלישי, גם יהיה שייך לפרשת ויקל. אז נמצא שאנחנו שומרים בשני שבועות, כן, את השבת. אז אומר, זה מה, מלא שמרו ישראל שתי שבתות, מיד היו נגאלים. הכוונה, בשתי שבועות מיד היו נגאלים. אפילו שימו לב, אומר הזוהר הקדוש, שבת שמה דקוש הבריחו. זה אומרים את זה כמדומני בליל שבת. שמה דיו שבב שהם לפני השבת, הם רומזים לאותיות יותקה שבשם הוויה. וא', ב', ג' של ההר השבת, הם רומזים להיות וווקה של אותיות הוויה. נמצא כשאנחנו מחכים לשבת, משברים את קדושת השבת משבת שעברה, וממתינים לשבת ששבוע, אנחנו משלימים שם הוויה ברוך הוא. כן, ודאי, ודאי, ודאי. אז אומר, לכן אומר, ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. אומר, ושמרו בני ישראל בתנאי לעשות את השבת. מה הכוונה? שגם בשבוע השני שאחריו, עד חצי השבוע, תמיד יהיה דעתו של האדם על השבת. אומר, ואז אם יעשו כן, יהיה לדורותם. מה זה לדורותם? על זה, זה עסקו לגאולה. זה פירוש שלישי שאומר הבן ישעי. פירוש רביעי אומר הבן ישעי, מה זה שבת שבתון להשם? זה כבר פעם עשינו על זה שיעור שלם. אומר שבת שבתון להשם, הכוונה זה על התוספת שבת. אמרנו שהרוחיים הקדוש כותב מה זהו, ושמו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת. וכי אדם יכול לעשות שבת? אדם יכול ליצור שבת? אומר הרוחיים הקדוש, כן. אדם שמקבל את השבת, 30 דקות קודם השבת, 40 דקות קודם השבת, 50 דקות קודם השבת, ויש לזה סיפורים נוראים, כמה זה מסוגל לרפואה, כמה זה מסוגל לפרנסה, כמה זה מסוגל לשלום, כל מיני דברים טובים יוצאים לאדם שמקבל את השבת מוקדם ולא ברגע האחרון. כן, צריך להתחזק בדבר הזה. אז כשאדם מוסיף מחול על הקודש, הקדוש ברוך הוא לוקח את הזמן הזה ואומר, האדם הזה עכשיו יצר שבת, ושמו בני ישראל את השבת לעשות את השבת. נמצא שזה תלוי ביד האדם. אז הוא אומר, שבת שבתון להשם. אומר, שבת זה שבת שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, שאנחנו מחויבים לשמור. שבתון זה שבתון מצדך שאתה מוסיף מחול על הקודש. עוד אומר הרב עוד פירוש, ידוע מה שאמרו המפרשים,
זכור את יום השבת, זה רמז לבית המקדש. הגמרא אומרת, אברהם, גמרא במנחות אומרת, אברהם קרא לבית המקדש אר. יצחק קרא לבית המקדש שדה. יעקב קרא לבית המקדש בית. דוד קרא לבית המקדש תפילה. כי ביתי בתפילה יקרא לכל העמים. ראשי תיבות, השבת. אר, שדה, בית, תפילה. אר, שדה, בית, תפילה. אומר הרב, והנה ידוע שבניין בית השלישי שיבנה במהרה בימינו תלוי בשמירת השבת. אמר לי אחי שהיא גר בטבריה, אתמול בא איזה שחקן כדורגל אליו, אומר לו, הרב, אני רוצה לשמור שבת, אבל אני לא יכול. אומר, למה? אומר, המשחק נגמר בדיוק בצאת הכוכבים. בצאת הכוכבים של ערב שבת. אתם מבינים? מה זה הדבר הזה? המשחק נגמר בדיוק בצאת הכוכבים. אז אחי ניסה להקל מעליו, אמר לו, תיסע עם גוי, להוריד כמה שאפשר לזה. אבל אדם צריך לדעת, כי השבת מקור הברכה. אני בהמשך אספר לכם איזה סיפור על הדבר הזה. כל פנים, אדם לא יחשוב שאם אני אסגור פה, אז יהיה לי הפסד. צריך לדעת שהשבת מקור הברכה. בלי ספקות. ואם אנחנו רוצים להיגאל, צריכים לשמור את השבת. כמו שאמרנו, אם מלא שמרו ישראל שתי שבתות, מיד היו נגאלים. אז אומר, זה מה שכתוב. ושמרו בני ישראל את השבת. לעשות את השבת. על ידי שנשמור את השבת, נעשה את השבת. מה זה השבת? אר, שדה, בית, תפילה. זה בניין בית המקדש השלישי, שנקרא בארבעה שמות האלו. ומה זה יהיה? לדורותם. זה לא יחרב כמו בית ראשון, זה לא יחרב כמו בית שני, אלא כי יהיה קיים לדורותם. אומר, ולזה סיים, בני ובין בני ישראל, אותי לעולם. שיהיה קיים לעד לעולם. למה? כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, ומיום השביעי שבת, והנפש. מידה כנגד מידה. כמו שבא ביום השביעי, בששת ימי בראשית. אחרי היום השביעי, לא היה עוד בריאה כלל. ככה הבית השלישי שיבנה במהרה בימינו, אמן, בזכות השבת, אחריו לא יהיה לא שעיבוד, לא גלות, לא חורבן. למה? בני ובין בני ישראל, לדורות עולם. זה מעלת השמירה, שאנחנו צריכים לשמור את השבת כראוי, בהלכותיה. בהלכותיה. כמו שאמרנו, שכמה פעמים שאדם צריך לשמור את השבת, צריך לדעת הלכות שבת. לקבוע לעצמו ללמוד הלכות שבת. אדם ילמד משנה ברורה, ואחר כך ילמד חזון עובדיה. ילמד, כדי להבין, הלכות שבת אי אפשר בלי משנה ברורה. גם מרן הרב עובדיה היה שולחנו תמיד במשנה ברורה. ילמד משנה ברורה. אחר כן יעיין בספר חזון עובדיה, יעיין בשאר הספרים שיש, יעיין בספר הלכה ברורה. יש, קוט יוסף, כל הספרים, יעיין בהם. אבל להבין, אלא מאי, שלפעמים המשנה ברורה מפרשת מרן, לא כמו שכתב מרן בבית יוסף. מי שיכול ללמוד בית יוסף, עלית על כולם. עכשיו רבותיי, נגיד פה מה שאומר הבן ישי, היום ראינו את זה, עד כאן מה שאמרנו בבן ישי, זה בספר הדרת אליהו, שהרב פירש, מה זה שבת שבתון להשם? אמרנו, יש שבת, כמו שאמרנו, שבת שאמיתית, ושבת שאדם עונה בגלל שהוא סביג במדבר, יש שבת שהיא תוספת שבת. יש שבת, כמו שאמרנו, שלושה ימים קודם השבת, שלושה ימים לאחר השבת. וכמו שאמרנו, גם הרב מרמז פה, שבית המקדש השלישי שהוא רמוז בהשבת, שזה הר, שדה, כן? בית ותפילה, זה בזכות בית המקדש. אומר הרב בדרושים, אומר רבי ישי בדרושים, ככה. וביום השביעי יהיה לכם קודש שבת שבתון להשם. אומרת הגמרא בשבת קופיוטה, אמר לקסר לרבי יהושע בן חנניה, מדוע תבשיל של שבת רחון עודף? תלך בליל שבת, לומד בליל שבת, אחרי זה גומר באחד בלילה ללמוד. בליל שבת יש הרבה זמן ללמוד. לא שישן משמונה ועד שמונה. מה הוא אומר לך? שינה בשבת תענוג. תגיד לו, שינון בשבת תענוג. לא שינה בשבת תענוג. בקיצור, אז אדם הולך ברחוב, מריח. זה החמין שלו, זה יש לו חמין מרוקאי, יש לו חמין פרסי. מריח את התבלין. אז אמר לו, תבלין יש לנו ושבת שמה. אמר לו הקסר לרבי יהושע בן חנניה, כבודו יביא לי מהתבלין הזה. הוא חשב שזה תבלין לחנניה, קוראים תבלין, קוראים לו שבת, שמים את זה בתוך החמין. אומר לו, לא, מי ששומר שבת מועיל לו. מי שלא שומר שבת לא מועיל לו. נמצא שהטעם שנעשה בתבשיל של שבת, מה השם שלו? שבת.
עכשיו, אומר הרב בן ישחי, תיקח את האותיות שבת במלואם. שין יוד נון. בית יוד תו. תו יוד וו. עולה מספרם תפו. 486. אם הכולל של השש אותיות, עולה מספרם תבלין. אומר, אז זה קרוי בשם שבת, כי התבלין נרמז באותיות שבת. אומר, וזה רמז הכתוב. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת. כי התבלין הזה, זה רק לשומרי שבת. לכן אומר הפסוק, ושמרו בני ישראל את השבת. למה? כי בשמירת השבת, יעשו את השבת. התבלין הזה, יהיה סגולה, שיהיה רחון עודף. נמצא שהטעם הזה של השבת, הרי הטוב הזה מהמאכלים של שבת, נמצא רק אצל ישראל שומרי שבת. והבת זה הוכחה ברורה שניתן רק לנו, לעם ישראל. יום השבת. אומר, וזה מה שאומר הפסוק בפרשת בשלח, ראו כי השם נתן לכם את השבת. אומר, מה, איזה דבר אפשר לראות שאתה נתן לנו את השבת? אומר, כל פעם, אומר הבן ישחי, שאתה אוכל המין, ואתה טועם טעם שלא תטעם אותו ביום הול. היום נהיה מודה, כל פעם בליל שישי אוכלים המין. וקרא מוצף יזעק על זה, שמאכלי שבת הם מיוחדים לשבת. כי אם לא, מה ההבדל בין יום רביעי ויום חמישי לשבת? צריך שיהיה הבדל, אומר הזוהר הקדוש, שאדם יהיה לו הבדל במאכלו, במשקהו, בלבושו. זה שמעתי מהר מוצף לפני הרבה שנים, שהם בבית שלהם, אמו עליה השלום, תפרה כמין איזה בד כזה, והיו שמים את זה על הכיסא רק ביום שבת, כדי שהבית, הצורה שלו, לא ייראה אותו דבר כמו יום חול. אומר, וגם בבית הכנסת, איפה באוהל רחל שמה, של הבבלים, איפה שאביו היה מתפלל, הוא היה אחראי, היה שם שם איזה מצעות נאות, רק לכבוד שבת קודש. אז אדם צריך לעשות שינוי בין יום השבת ליום חול. אז אומר, איך אדם יכול לראות? ראו כי נתן לכם את השבת. אומר, תראה בתפשיל של שבת שרחון עודף. אומר, זה מה שכתוב בפרשה אצלנו. וביום השביעי יהיה לכם קודש, לכם תמיד הגמרא דורשת לכם ולא לעקום. אומר, לכם ולא לעקום. תדעו, שבת שבתון להשם, שבת שבתון זה גם מצד הנפש וגם מצד הנעת הגוף. כי רק לכם יהיה את ההנאה הזו. ויש להשלים את דברי הבן ישחי במה שכותב הוא בעצמו בספר בן יהוידע שבת קי"ט על מה שאמר רבי יהושע בן חנניה לאותו הקיסר, שהוא אמר לו, תן לי את התבשיל הזה. מה הוא אמר לו? התבשיל הזה, התבלין הזה, רק למי? למי ששומר שבת. אומר הבן ישחי בן יהוידע, תשמעו מה הוא אומר, ונמצא מן התבשיל של שבת אשר רחון עודף אצל ישראל שומרי שבת דווקא, יש הוכחה שהשבת לנו היא ולא לזרים. כוונה לא לגויים. אבל כל אחינו ובית ישראל, כולם בכלל שמירת שבת. כולם. זה אומר, וזה הרמז באותיות תפשיל למפרע לי שבת. תפשיל אותיות לי שבת. עכשיו תראו מה הוא אומר. ושמעתי במעשה שהיה בדורות הקדמונים פה עירנו בגדד, יהודי אחד, שרצה להמיר דתו לדת הישמעאלים אצל הממשלה בר מינן, השם יצילנו. וכפי דתם, לא תתקיים אמרתו. בחוקי האמרת הדת, לא עלינו, לא מתקיימת האמרה, אלא עד שיבוא אצל חכם היהודים שבעיר, וידמר עמו בינו לבינו באיזה דברים, שירצהו לחזור בו. הלוואי היה ככה גם היום, שיתנו לפי החוק. החוק היה נותן ליהודי, לך לחכם. אם החכם מצליח לשכנע אותך שתישאר ביהדות, אתה נשאר ביהדות. ככה היה החוק. וכאשר ישמע זה דברי הרצויים של החכם, ויסרב ולא יקבל דברי החכם, אז ייתנו לו להמיר דתו, ותהיה האמרה שלו חזקה, שאינה תלויה בשום אונס וסיבה. למה אומרים לו, הנה, הלכת להחכם, החכם הביא לך את כל הראיות, בכל אופן אתה רוצה להמיר את דתך. בסדר. אומר, וככה היה, לקחו אותו לחכם של העיר, ודיבר איתו כמה דברים, למשוך את ליבו, לדעת ישראל, ולא יכול. והיה זה עומד במרדו לאמיר. היה שם איזה יהודי אחד, ראה שהחכם גמר לדבר איתו, אמר לו, מה נהיה? אומר, הוא ממיר את דתו. אמר לו, חכה, בוא. הוא היה חבר של אותו מילדות,
והוא ידע שמקטנותו ערבים עליו הביצים של שבת. זה היה ערב עליו. אתם יודעים, יש יהודים שיודעים לעשות ביצים של שבת ככה, שבאמת יש איזה תלוי של שבת. אמר לו, תשמע, הוא אומר, והביצים של שבת היו מניחים אותם על ההמין של הגדרה, והיה אוכל בכל שבת 7 או 8 ביצים, בלי עין הרע. טוב. זה שרצה להמיר דתו, היה אוכל 7 או 8 ביצים. מהמת שהיו ערבים לו הרבה. ויגש אליו אותו החבר שלו, ויאמר לו, דע לך, אם תמיר את דתך, מה אתה עושה עם הביצים של שבת? כי זה הערבות של הביצים, לא תמצא אלא אצל היהודים שומרי שבת. ודבריו של זה תקף עשו פירות בלב זה האדם, וחזר בו מן האמרה בשביל הביצים של שבת. תראו מה זה כוח תבנית של שבת. לפעמים אתה יכול להזמין אליך איזה חילוני לשולחן שבת, ולהכיל אותו מאכלי שבת. והמאכלי שבת, כמו שאומר הבן ישי, הם יחזירו אותו, התבנית של שבת, יחזיר אותו לאיתנו הראשון. מה? מי ששם מים... טוב, עכשיו אנחנו לא נותנים עצות איך לקלף ביצים בשבת, ידידי. המינדוס. טוב. שריך הרפאי. לפעמים אתה מתעורר, אתה עסוק שם ולא יודע במעשה מרכבה, ולפעמים... מה? יכול להגיד לך הכל. בסדר. אני מברך אותך. עוד אומר הרב, ידוע שצריך לפצוע בשבת על שתי כיכרות, לחם משנה. הרב מוצפי כותב בספר שיבת ציון, שבציעה לחם משנה היא תיקון למכירת יוסף. למה? כי מה הם עשו שם? הם מכרו אותו וישבו לאכול לחם. אומר, בלחם הזה שאנחנו עושים לחם משנה, אנחנו מתקנים מכירת יוסף. עכשיו, אומר הרב, ידוע, אומר הבן ישחי, שהפלונית מתגברת ונהנית ממה? נהנית מהרבה דברים. ממה שאדם מרבה אכילה ושתייה בימות החול שלו לצורך. אם אדם אוכל כדי צורכו, מה שהוא צריך. אבל יש אחד, הוא בא למלון, אתם יודעים, הוא נמצא בבית מלון, הוא רואה, יש גם שניצל, גם דג, גם עוף, גם זה. הוא שילם, אומר, לא חבל, אוכל מהכל. למרות שזה אכילה גסה, אוכל, אוכל, אוכל. אומר הרב שקיד חוכמה, אין הנאה לסתרה אחרה יותר גדולה מזה שאדם הוא אוכל שהוא אוכל שלא לצורך. חוץ מהבריאות, חוץ מזה שזה לא בריא שאדם מעמיס על עצמו דברים כאלה, אבל גם יש הנאה לסתרה אחרה בזה. אומר, כל זה ביום חול, אומר הבן ישחי. אבל ביום שבת אין שום הנאה ותגבורת מריבוי האכילה לפלונית. אלא כל המותרות של יום השבת הולכים לקדושה. למה? על יום השבת נאמר בפסוק, ברכת השם היא תעשיר ולא יוסיף עצב אימה. אומר, הפלונית היא עצב. הפלונית היא גורמת את כל העצבות, כל הזה. אז לא יוסיף עצב אימה מהמת עונג שבת. למה? כי בשבת כל עונג שיתענג האדם בריבוי אכילה, נשב מזון לנפש. אומר הרב, מה הרמז? כמובן שכתוב עונג שבת, לא עונג הבטן. לכן אדם, כתוב ברב פעלים, כשאדם בא לאכול, יאמר, הרי אני בא לקיים מצוות עונג שבת. לפחות האמירה הזו שיאמר. ושם הרב פעלים אומר דבר מאוד פלא. כיוון שיש מחלוקת בין הפוסקים, האם עונג שבת זה דאורייתא או דרבנן, יאמר, אם היא מדאורייתא, הרי אני בא לקיים מצוות דאורייתא. ואם היא מדרבנן, הרי אני בא לקיים מצוות דרבנן. אומר עכשיו הפסוק. שיעשה כמו מצוות העומד. כן, תנאי, זה תנאי, כמו בתפילין, כמו בהרבה דברים. זה הרב אומר, יעשה תנאי. אומר, כתוב בפסוק, צדיק אוכל, סוב הנפשו. ובטן רשעים, תחסר. אומר, תיקח את המילוי של רשעים. רש יוד שין, שין יוד נון, עין יוד נון, יוד וו דלת, מם במם, זה מספר הפלונית. אומר, פלונית זה הבטן של הרשעים, המילוי של האותיות בטן. אומר, אבל כמה שאוכל לסוב הנפשו, אין לפלונית מזון. עכשיו, כמה אנחנו אמרנו, סעודת שבת צריך שתי כיכרות. תעשו כיכר פעמיים, רפאל מהר, אמרת שאתה נמצא איתי. כמה עולה גימטריה כיכר פעמיים? 280. גימטריה, למד יוד, למד יוד, טף. אומר, האכילה הזו של הלחם משנה גוברת על הפלונית, שהיא תפה, שאין לה חלק והנאה.
אומר, וזה היוון הפסוק, אז תתענג על השם. כל התענוגים שאנחנו מתענגים ביום שבת, זה שייך להשם יתברך. אין לה סיטרה אחרה. 240. 240, איך נהיה? בלי יהוד, כיכר כותבים בלי יהוד. כיכר ועוד כיכר, 480. זה אומר. אומר נמצא שביום השביעי, שבת שבתון להשם. אומר, מה הכפלות? זה עכשיו בדרושיו אומר את הכפלות. שבת מצד הרוחניות. שהאדם צריך לעסוק בתורה, כמו שאומר רבי ישי בעצמו פרשת שמות בהקדמה, ששעה אחת בשבת כאלף שעות בחול. ובספר שיבת ציון הביא מאור אביב מיליוני שעות. תסתכלו שם, הוא אומר שם דברים אף לבפלא. אומר, וגם מצד הגופניות, שהאדם הרבה אכילה ושתייה זה להשם. השבת שבתון להשם, אבל לא יעשה רק שבת אחת מצד הגשמיות, אלא יעשה שבת שבתון להשם. ובכן בשבת הזו אנחנו קוראים פרשת שקלים, שזה מצוות מחצית השקל, שגם זה תיקון למחירת יוסף. מכריזים על השקלים ועל הכלאיים. כמה זה? עדיין לא הוציאו הרבנים. תתחכה שהרבנים יגידו. אומר המדרש, אמר רבי יהודה בר סימון, אמר הקדוש ברוך הוא לשבטים, אתם מכרתם בנה של רחל ב-20 כסף, לפיכך יהיה כל אחד מגיעו בקע לגולגולת. הדאו דכתיב בקע לגולגולת מחצית השקל. אומר המתנות כהונה, איך המחשבון? 20 כסף זה 5 שקלים. אז לעשרה אחים מחצית השקל לכל אחד ואחד, כמה נהיה לנו? כמה נהיה לנו? 20 גרה, למה? 20 כסף זה 5 שקלים. אם אתה עכשיו לוקח את זה ומחזק את זה לעשרה אחים, כמה נהיה לך? 5 שקלים, תחלק לעשרה, כמה נהיה? חצי. אומר הרב, לכן כתוב מחצית השקל באי הידיעה, לרמוז על מחצית השקל שהגיע לכל אח ממכירת יוסף. לכן צריך לכוון בזה שאדם נותן מחצית השקל, יאמר, והרי ניבא, יש שם ייחוד לפני מחצית השקל, והרי ניבא לתקן בזה גם מכירת יוסף. זה טעם אחד שאנחנו נותנים מחצית השקל. טעם שני שאנחנו נותנים מחצית השקל, זכר למחצית הקשר, נכון. אני עכשיו לפני שעדה דולר. או, לא. יש זמן, יש זמן. מי ראש חודש? אדר. מה? אדר בית, אדר בית. כתוב בפורש. משמיעים על השקילים זה באדר בית. עודו יעיין בפוסקים. נדבר על זה, בלי נדר, בלי נדר. עוד למה אנחנו מביאים רק מחצית, לומר שכל אחד מישראל בפני עצמו הוא רק מחצית. מתי כשהוא מתחבר עם רעהו באהבה ואהבה, שלום ורעות, אז הוא מקבל את ההשלמה שלו. תראו, לפעם בספרי אשכנז, בסידורים של אשכנז, איך כתוב שם השם? יהוד ויהוד. הם לא כותבים הוויה, הם מפחדים שזה ימחק או לא. אומר שהיהודים מתחברים, שני יהודים מתחברים יחד, אז שורה השכינה ביניהם. זה הטעם השני שמביאים מחצית השקל. טעם השלישי, לכפר על מעשה העגל. כל זה צריך לכוון בעניין. למה? למה דווקא? מתי היה העגל? בחצי היום. וירא העם כי בושש משה, אומרת הגמרא, בא שש. אחרי שעברו 6 שעות מן היום, ראו שמשה לא בא, היה פה בחינה של גם בעבודה זרה. לכן הצטווינו זה כנגד זה, להביא מחצית השקל, שזה חצי, על מה שעשו בחצי היום. עוד טעם, ידוע שבחטא העגל מי חטא? האנשים. אבל אנשים, הגברים. אנשים לא חטאו. לכן אומר תוספות במגילה, שמה השכר שלהם? מה הם קיבלו שכר? לא, עושים מלאכה בראש חודש. בלשחי יריך בדבר הזה. אז אומר, לכן אנחנו מביאים מחצית השקל להראות לנשים, אתם לא חטאתם, אנחנו מביאים רק חצי. אנחנו הגברים חטאנו, אבל אתם לא חטאתם. עוד כתוב במדרש, שמחצית השקל שווה ל-10 גרה. אומר למה? שברגע שחטאו במחצית השקל, בחטא העגל, כאילו עברו על הדיברות. לכן מביאים מחצית השקל, שזה שעמון העגל שהוא כאילו עברו על כל 10 הדיברות. אבל היום ראיתי עוד פירוש, הגמרא אומרת בקידושין דבמם, וכך נפסק ברמב"ם בהלכות תשובה, לעולם יראה האדם, כל העולם כולו, חציו זכאי, חציו חסר. עשה עבירה אחת,
הכריע את עצמו ואת העולם כולו חס ושלום לחובה. עשה מצווה אחת, הכריע את עצמו ואת כל העולם כולו לכף זכות. אותו דבר גם אדם יראה את עצמו. גם שמה? שהוא חציו זכאי וחציו חייב. עשה מצווה אחת, הכריע את עצמו לכף זכות. עשה עבירה אחת, הכריע את עצמו לכף חובה. לכן באה התורה ואומרת, מחצית השקל. תדע, תמיד אתה בבחינה של חצי. העולם הוא חצי. ההכרעה בידך להכריע את העולם. או לכאן, או לכאן. אבל ידוע שהמן הרשע, מה הוא אמר? ישנו עם אחד מפוזר ומפורט בין העמים. זה אומר המנות הלוי, שזה אחד מהטעמים שאנחנו עושים לשלוח המנות, כדי להראות אהבה ואהבה, אפר מה שהוא אמר. לכן אמרו, משמיעים על השקלים, לא מכריזים. מה זה משמיעים? משמיעים זה לשון כינוס, לשון התאספות. כמו שאומר הפסוק בשמואל א' פרק ת' ו', וישמע שאול את העם. מה זה וישמעו שאול את העם? אסף את העם. אז השקלים זה לאסוף את העם. זה לאסוף את העם. נסיים מה שהרב סופר אומר, תמיד אומר משמיעים על השקלים ועל הכלאיים. מה הרמז של שקלים וכלאיים? אומר אדם, יש לו ממון. אבל לפעמים בממון שלו יש לו כלאיים. מה? מעורב ממון קשר עם ממון פסול. לפעמים בממון יש ריבית, לפעמים בממון יש גזל, לפעמים בממון יש הונאה. משמיעים על השקלים ועל הכלאיים, שבכלאיים, שבשקלים לא יהיה כלאיים. כל הכסף יהיה זך וטהור. זה אומר אגד הפרקה שלפעמים רואים שחז ושלום ילדים יוצאים לא קשרים, למרות שחינכו אותם כדת וכדין. אז ודאי, כמו שהרב פנחסי כל הזמן מדבר פה על כשרות, אז ודאי שאדם שילד שלומד, כך כותב דגל מחנה אפרים, שילד שמאכילים אותו מאכל לא קשר, מטמטם לו המוח. אבל מה, גם ממון לא קשר, אפילו שהוא קנה את העוף הכי קשר, אבל אם הכסף לא היה קשר, זה אומר האגד הפרק הזה יכול לטמטם את הילד. יזכנו השם יתברך שכל בנינו יהיו צדיקים וירא שמיים. כן, כן, מה אומר רבי מאיר? הגאון רב שמואל אוירבך, כן? כן, רב מנשה. הוא הכיר רק את הבן שלי, את פלבט, ובועד, טוב שהוא לא הכיר אותך. נו, נו. נו, נו. בסוף אמרתי לו, אנחנו יודעים שאחדתי את הילדים שלי בכסף קשור. כסף טהור. יפה, חזק וברוך. חבוד הרב.